מזרחי, בן שלי, כל הרבנים, מבית העולם מקדש את אדון עמוס שאמרנו שמה, מכל הדברים. קודם כל, רוצים לראות אכסניה, ברוך השם, בית הכנסת הקטן הזה, הרבה זכויות, ברוך השם גם כן הוא כולל, כולל דיינות הוא פשוט, כן, הכל בעזרת השם, הכל בעזרת, ארגון בעזרת השם, הרב ירון שעכשיו הוא צופה בנו, כן, איפה השם ישמור אותם, כן, נברך. הזדמנות אני רוצה להגיד לך, הרב ירון, קיבלת ברכה ממאות אנשים שבאמת מחזיקים טובה כל מה שאתה עשית, כולם מכירים טובה, הגדלת תורה, אתה לא אפרים, בעזרת השם, מה קרה בזה כך, שהרבה הרבה תורה תהיה ברוך השם בארץ, הרבה הרבה שנים. אני במקרה או לא במקרה סיימתי גם מסכת נדרים, אמרתי ככה, אמרו לי את הדרך שחרות, אמרתי, פה אני לפחות אני אהיה מוכן, אני מלמד גם דף היומי. אז כתוב שם במשנה האחרונה שמסיים את אמר ועזב לך, אני לא יודע מדי לך המאבין שלו בעולם, כן, שנאמר רוחם בניים ומודה בניים, עתיק גמר לבנייך. אז הוא אמר שזה חוזר על עצמו כמה פעמים, ברכות וירמות, נכון? כן, מה העניין? אז הוא אומר שזה חוזר על המשנה שם. המשנה האחרונה אומרת, שמואל היה נזיר. מורה לי, לא היה לראש העם. מה הקשור הזה? אומר שם אמר שם, מה העניין שהם עושים שלום? שהם היו שופטים שופטי צדק. להיות אם היו שופטים תקופת השופטים, היו עושים צדק, וזה היה מרבה שלום. יש שם גם כן, הגמרא אומרת שם, בגמרא אמר לרב, אמר לרב, חי אבנו, אמר רב אונה לרב אבנו, כן, חטוף וברך, חטוף וברך. מפרשים רש"י גם בתוספות, תחטוף ברכת המזון, תקוט ברכת המזון, תברך. כלומר, מה שם מזה, שאתה רוצה להגיד שכאילו המברך הוא יותר מהעונה, אנחנו יודעים שגדול העונה, היה מברך, כן? עומד הגמרא באמת יש בזה חיים הרבה קטנה עם הדבר. יש עומד הגמרא שזה כנגד זה שווים, אלא מה, למה באמת המברך יהיה חטוף? כי ממהרים לשלם למברך לפני. היות והוא עשה, היה יוזם של הבן מברכים לו. לכן הרב אמר לבן שלו, חטוף וברך, ורב אונה אמר לבן שלו, חטוף וברך. אומר הבן ידע, לא יכול להיות שהרבנים יגידו לבן שלך, אתה אורח, תחטוף כוס. זה לא דרך ארץ. אלא מה, זה הפוך. זה דווקא מדבר כאשר הבן אדם הוא המארח. עכשיו הוא מארח, כולם יצאו תמידי רחמים. אם הוא ייתן לאחד את ברכת הדבר הזה, יש הרי זכויות ברכת הזאת. יכול להיות שייצור קרינה בכולם. הוא אומר, פה דווקא אתה המארח, תחטוף את הכוס, למרות שבדרך כלל יש להנחה שבעל הבית בוצע. כן, שייתן בעין יפה, והאורח מברך כדי שיהיה בעל הבית, פה לא. רק פה תחטוף את הכוס הזאת, כדי שיהיה שלום ביניהם, אבל שלא תהיה קינה. אני רוצה להגיד את השם, על שני הדברים האלה. קודם כל, על העניין הזה של חטוף וברך, זה ברוך השם, יש לנו את הרב אפרים ואת הרב זה, שהם חוטפים, רוצים ברוך השם, באים כאלה, כל שיש הזדמנות, הנה, בהתחלה היה מבצע, יאללה שעת במשך שנה אחת. מה אתה ממהר? מה קרה? שבע שנים אמרו, למה לשנות? כן, נעשה שם, כן. אז זה שבע שנים. השנה זה מאה האחרונה, הנה עכשיו בדבר כזה, אני לא יודע אם שזה תקדים בעולם, מול שס, כתוב שם בגמרא שיש מה שנקרא את המושג, בא ביד אחד יומה. מה מספרת על יד תלמיד חכם אחד, שהיה רחוק, שהיה יום אחד לומד בשנה. חצי שנה הוא הולך, לומד לחצי יום יוחנן, וחוזר. אז האלה צחקו עליו, אמרו, אתה תמיד חכם של יום אחד. הוא אומר, למה אתם צוחקים עליי? הוא עושה דבר גדול, כן, שהוא בא לשקול את דעתי יום-יום, ואז יצא המושג שבא בידו יום. אבל לא שמענו, לגמור שס ביום אחד, זה לא היה, אני חושב שלא התנאים חשבו על זה, לא המורים. דבר כזה, זה מראה ברוך השם שייך לדרה. זה מה שנקרא הראשון, מה שהרב אמר לבן שלו, חטוף וברך, הנה, הרב אפרים ברוך השם, רוצה לחטוף כמה שיותר מצוין. ולמעשה הוא מקיים את הממרה שכתוב בפרקי אבות, שהעולם הזה הוא דומה להילולה. בן אדם הולך, אם בן אדם למשל, בדידי חווה עובדה, אם בן אדם לא יגיע מהר לחתונה, הוא יבוא, יגידו שאנחנו נצטערים, נגמר לא, כמה פעם ככה באנו, אמרתי, מה אני אהיה פה, מה אני לא מקדש. הגעתי לשם, הגעתי כבר שם, על מלצרים, כלומר, הם עם את הכיסאות.
אז איבדתי את המושגה שהעולם הזה הנה לה. תבוא, תמצא, לא, אדוני, נגמר, תדע לך. אז זהו, חתום, איפה שיש את האפשרויות הזה, קודם כל שהוא קיים את זה בעצמו, שכל הזדמנות שיש לו, אפילו לא עונה לטלפון, לא כלום, לא רואה, עכשיו שאלתי אותו, מה אתה לא עונה? אני לא מסתכל, אני לא מת. כן, חתום, לנצל את הזמן של זה. זה דבר ראשון. וגם אני רוצה קשר את זה לסיים, תשמע עם מה שהגמרא מסיימת, שתלמידי חכמים מרבי שלום. אני רוצה להגיד שרבי אלעזר אמר בשם רבי חנינא, שתלמידי חכמים מרבי שלום. אמר הרב אפרים והרב ירון, הם מרבים תלמידי חכמים, עוד לפני השלום. הנה דבר כזה, מי היה שם? בכל הארץ הגיע כמה, בלי פרסום בכלום. אני בעצמי שם, פעם שאלתי את יוסי, אתה עושה מודעות? אמר, אין מה לעשות, כבר נשמע מודעה. ובכל אופן הגיעו מנתן עם כל מיני קצוות. הדבר התפרסים, אז הנה ברוך השם, אתם זכים לא רק לעבוד השבוע, קודם כל אתם מרבים תורה, ועצם אהבת התורה הזאת אתם ממילא ירבה שלום. ניתן לדעת השם שבאמת הלימוד הזה, לזכות הכל ישראל, אנחנו נמצאים במצב מאוד לא קל. חלילה, יש שנאת אחים, וכמה זה באמת בן אדם ששלוהב, זה דואג. הרי הבית שני על מה נחרב, אז שנאת חינם, תורה הייתה שמה ומאיזה, ועד הם לא מחפרים לזה, עוד לא כיפרנו על בית, וזו חלילה יכול להיות גם רחוב על בית שלישי. באמת בן אדם, אני בהתחלה הייתי אומר, כן, אולי נראה, נתפלל עליהם, על אלה שזה, נקלל אותם, כמה, למה לקלל, אחרי שלנו, צריך להתפלל עליהם שבעזרת השם, שיגיעו להבנה, ימי יתקרב קצת גם לרכז, ואז אומרת, תהיה הבנה, אין גדול כמו השלום. אז זה כתוב, הקדוש ברוך הוא לא מצא כלי כמו השלום. לכן נסיים בברכה הזאת, השם עוז דמו יתן, אדון אמר את אמר שלום. אני בעזרת השם רוצה לברך בשם כל הלומדים בארץ ובעולם, את הרב ירון, את השם, את הרב אפרים, איש המדרם ומדרם ודלם. מי שברך אבותינו הקדושים, אבא נמצא ויעקב, ברך ירון בן דוריץ, אחותי, שנשמור אותם, בעזרת השם אמרו, וכל משפחתו והילדים שלו, שיזכו לבוא לארץ, רוצים אותך ירון, קשה לנו ככה, תבוא לפה בעזרת השם. יחד עם ביאת המשיח, קראת ביאת המשיח, את השם. כן, וגם את הרב אפרים בנים, ואתה שתגדילו תורה ותעדירו, את השם, שיפוצו מעלתכם החוצה, ותזכו בעזרת השם, לא, את המשיח בעינכם, את השם, מלא בחפץ שלכם שלהם. ובעזרת השם, אני לא אתפלא, הנה שתשמעו, אם אפרים כבר הוגה איזה רעיון, אולי יגיד ללמוד את הסד בשעה אחת. מה הבעיה? מביא שלושת כמה שדבים בעיה בשעה. 3,500. הנה, מי יודע מה אני אומר כתאמן שלי? כן, יביא 3,500 אנשים, יושיב אותם במקום בצדיו טדי, יאללה שעה, אחד לכו הביתה. אני לא אתפלא על זה, הרב ירון, תתכונן לזה. כן, למה עוד אפרים, כשהיינו אז באירוע הראשון, הוא אמר לי ככה בסוד, הרב ירון לא יודע מה מחכה לו. כן, איזה רעיון יש לי. ואז הגעת הרעיון הזה, שעשה שכולם ילמידו בשנה אחת את הזה, ברוך השם, יש כמה שאתם תלמידים, שאתם צריכים ללמיד את זה בשנה אחת. קרוב ל-100 אנשים, הוא אומר, רבותיי, שלומדים כל יום כמעט 7 דפים, אולי יותר מזה, ובעזרת השם, הסתיימו, והנה, אצל ארגון בעזרת השם, השמיים עם הגבול, ממש ככה. לא, אין דבר שאפשר לחשוב עליו שכבר זה, ברוך השם. הכל חייבת השם ידכם תצליח, וזאת השם, שכל מה שתעשו, השם ישפיע עליכם. בהזדמנות הזאת אני רוצה גם כן, תוכל לרשום את זה גם כן בדיון, לברך את התורמים שעוזרים לך, שידעו, הרי הכל זה יש, ואתה רק היה את הארוכה שלהם. אני מברך גם את התורמים האלה שנמצאים בפלורידה, בכל שאר העולם, שתרמו לדבר הזה, הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, שאתם תהיו מן הנותנים ולא מן הנותנים. הזכות שכל השעס הזאת שאתם עשיתי תעמוד לכם ולבניכם עד עולם, כן ירצון למה להבין. אמן. תכבד את הרב הדריין, הרב מזרחי, שברוך השם, גם למדתי אצלו, וגם יש לסייעתא דשמיא ואהבה מיוחדת לכוללי השעס ולימוד השעס, שברוך השם הכניס את זה בין ציבור האברכים, אפילו שהיה מאוד מאוד קשה להכניס את זה לציבור האברכים. הרב הצליח ביד חזקה ובזרוע נטויה ובשפטים גדולים, באותות ובמופתים, לבוא ולעשות את זה בצורה טובה, בכלל עוד עכשיו. נגיד כמה מילים קטנות, אחרי הדברים הנפלאים של רבי החיים ודעים דיבר. ברוך השם, אנחנו נמצאים עכשיו בסעודה של סיום השעס,
כשהוגה הרעיון היה רבי אפרים כחלון ורבי ירון ראובן, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. עוד לא ראיתי שילוב כזה בשום מקום אחר. בדרך כלל יש אנשים שמאדירים תלמידי חכמים. יש ראשי ישיבות שמגדלים תלמידי חכמים, יש ראשי כוללים שמגדלים תלמידי חכמים, אבל האנשים האלה לא עוסקים עם קירוב רחוקים מבחוץ. יש כאלו שעוסקים רק בקירוב רחוקים. כל היום הולכים ועושים הרצאות, אבל תלמידי חכמים אין להם עסק איתם. פה ברוך השם יש שילוב מדהים של גם קירוב רחוקי וגם האדרת תלמידי חכמים. זה משהו מדהים, זה מראה שיש פה אהבת השם מאוד מאוד גדולה. גם הרב ירון וגם הרבי אפרים, גם אכפת להם מכל אחיהם, הקרובים והרחוקים. גם הרחוקים, כמה שהם משתדלים להחזיר אותם בתשובה ולקרב אותם. כל יהודי ויהודי, כל מקום שנמצא בעולם, יישובים מקרבים אותם. וגם את התלמידי חכמים מעדרים. מעדרים גם את התלמידי חכמים. הרב פנחס שיינברג, עליו השלום, הוא כותב, הגמרא אומרת בסרט ברכות, שדברי תורה צריכים חיזוק, שנאמר רק חזק ואמץ. אומר הרב שיינברג, על מי כתוב רק חזק ואמץ? כתוב, זה על ישוע שלו. ישוע בלבין כתוב עליו, נע עברי על מי שתוך העול. עכשיו, בפורה השאלה נשאלת, ברוך הבא לרב ראש הכולל שהיה, שהוא היה, ברוך השם, נראה מותש מרוב העמל והתורח, ימים ולילות. אז רב שיינברג אומר, הישוע בן נון כדור עליו נער והמיש מתוך האוהל, עליו הגמרא אומרת, דברי תורה צריכים חיזוק. הוא עושה חיזוק. צריך חיזוק את אלו שנכשלים, אלו שנושבים על הברדלים, אותה צריך חיזוק. לא הייתם לא אצל נער והמיש מתוך האוהל. אמר רב שיינברג, לא, עד רבה. עיקר החיזוק זה לבני התורה. הם צריכים עיקר החיזוק. מי שכבר ירד, שם יעזור לו. אבל מי שכבר אוחז בתורה, הוא יושב ולומד תורה, הוא זה שצריך את החיזוק האמיתי, להמשיך בכוחות, להגדיל תורה ולהדירה. ומי שהגיע היום, הרב ירון, מי שהגיע היום לבית מדרש, שלמדו שם מאות אברכים, אני הגעתי לשם ולא אמנתי למראה עיניי. חשבתי שאני נמצא בתוך גן עדן. נראות מאות של אברכים, כולם יושבים ולומדים, עוסקים בתורה, בעמל, ביגיעה, לא מדברים, לא משוחחים, כל מהותם רק שקועים בתוך לימוד התורה, בלימוד הש"ס. השייך שזכית לעשות את הדבר, את המפעל הגדול הזה. אנחנו נמצאים עכשיו בזמנים מאוד מאוד קשים, שהערב רב נלחם נגד התלמידי החכמים, רואים את ה... הפגנה שהיה בקריטה בבני ברק, מה עניינה? זה ערב רב שרוצים למעשה לקחת את תלמידי החכמים וכתב לו להילחם בהם. ידועים דברי הגאון מווילנה שכותב, הגאון מווילנה אומר שכל תלמיד חכם יש לו ניצוץ של משה רבנו. הוא אומר, ולכן לעתיד לבוא, בגלל שמשה רבנו הוא קיבל את הערב רב, ושזה לא היה ברצונו של השם לקבל את הערב רב, הוא קיבל אותם בכל זאת. לכן אומר הגאון מווילנה, לעתיד לבוא כל תלמידי חכמים שיהיה להם את הניצוץ של משה רבנו, שיבואו הערב רב ילחמו נגדם. וזה יהיה התיקון של העתיד לבוא. כי ידוע שהגאולה האחרונה תהיה על ידי משה רבנו, אומר הגאון, וידוע גם מה שאומר אור החיים הקדוש, שאומר שבהיות שהגאולה האחרונה תהיה על ידי משה רבנו, משה רבנו אומר, אני לא גואל עם שבטל מן התורה. ולכן זה הכל מתחבר אחד עם השני. הערב רב שאז קיבל אותה משה רבנו שלא ברצונו של מקום, הם נלחמים עכשיו נגד בני תורה. שבכל בן תורה, כל אחד שעוסק בתורה, יושב לומד עם הניצוץ של משה רבנו. ולכן זה העבודה שלנו עכשיו, כמה שיותר להרבות תורה.
להרבות בהתמדה ושקידה, בפרט אנחנו נמצאים בימי בין הזמנים, כי זה כל כך זמן של אפיון, והרב ירון, ברוך השם, לקח על עצמו אדרבה לחזק את התורה. אני אומר את הרב ירון, גם בן אדם שהיה רחוק מהתורה, מי שנכנס לתוך בית המדרש, אין ספק שהנפש שלו התקרבה לתורה וקיבלה קדושה ותאר הזיעה, מראה מדהים מה שהיה שם. אשריך שזכית להרבות תורה ולהגיד תורה ולהדירה, וגם לחזק את הרחוקים וגם לחזק את הקרובים. הקדוש ברוך הוא ייתן לך הרבה כוחות, ייתן לך הרבה סייעתא דשמיא, שפע גדול, וגם לכל התורמים, אלו שקיימו בעצמם מה שכתוב, עץ חיים הנה מחזיקים בה ותורמך מאושר, וכל מי שתרם לארגון ותורם ויתרום לארגון, יזכה בוודאי לשפע גדול, להצלחה מרובה בכל מעשי אדם. שאלו את רבי לעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל בחבלו של משיח? אמר להם רבי לעזר הגדול, לעסוק בתורה בגמילות חסדים. אז מי שתורם לארגון הזה, זוכה גם לתורה וגם בגמילות חסדים, ובוודאי שהוא ינצל מחבלו של משיח. אנחנו ודאי נמצאים בפתחה של הגאולה, אין לנו ספק, כל הסימנים מראים לחבלו של משיח אנחנו נמצאים עכשיו, והקדוש ברוך הוא יעזור לכל התורמים שיזכו להינשא מחבלי משיח, וקדוש ברוך הוא יזכה כולם, יזכה במהרה לגאולה השלמה והקרובה, לבניית ומקדשנו ותפארתנו, והרב ירון אנחנו מתחכים ומצפים שתבוא לעיר ארץ הקודש, ואתה, בעזרת השם, תהיה מהמקבלים, מהמקבלים ראשונה, מהשמים ראשונה במלכות, את בני משיח בן דוד, כי אתה זה שקירבת את הביח שלו, על ידי המעשים הגדולים שאתה עושה, יהי רצון בעזרת השם שנזכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. אמן. לפני שנכבד את הרב של המקום, להגיד רק מילות חיתום, כדי יוכל בינתיים, נכבד את ראש הכולל של דיינים בתל ציון, רבי שלמה בר כוכבא, להגיד כמה מילים, עוד רק אם אתה יכול להתקדם לכיוון המצלמה, שהרב ירון גם יזכה להיות שותף איתנו. התכוננתי לדבר, אני לא רגיל לדבר, ודענו בפני גדולים. תודה. אבל אם הרב אפרים יבקש לזה, להגיד משהו קטן. קראנו בפרשה של הקורבנות, כל חלב להשם. יש סיפור, מסופר למשל מפדרון. משל מפדרון, כולם יודעים, הוא היה מוסר את השיחות המפורסמות שלו בזכרון משה שם. הוא היה כולו אש לעבד שלבת. היה מדבר. החולצה מקסימום 2, זה כבר היה הרבה. והחולצה שלו, של רבי שלום פדרון כבר, סופגת זה רק כל יום, סופגת, סופגת. הבנות שלו אמרו לו, אבא, בלי בקשה חולצה. חצינו את זה כמובן, אבל עדיין, ועדיין עשתה את שלה. לא צריך, כן צריך. קיצור יום אחד הלכו, לקחו את המידה שלו, הלכו לחנות, קנו לחולצה חדשה, שמו לו בארון, חזקו. טוב, למחרת, הלך רבי שלום, הוא הולך שלנו ברחוב לשערי חסד, פתאום רואה איזה איש אחד עני, מסכן, כאילו קרוע, בלוע. אמר לו, למה אתה נראה ככה? אמר לו, עני, מה אני אעשה? אין לי כסף. מה אין לך כסף לקנות חולצה? בוא איתי. הלך, לקח את החולצה החדשה, נתן לו. הבנות שלו רואות, האבא נשאר עם אותה חולצה, אמרו לו, אבא, למה אתה לא לובש את החולצה החדשה? אמר להם, תראו, ראיתי עני מסכן, נתתי לו את החולצה. אמרו לו, אבא, נתת, נתת, תהיה בריא, אבל היית נותן לו את החולצה שלך, ולובש את החולצה החדשה. אמר להם רבי שלום, אבל כתוב כל חייב להשם. אז אתה נותן משהו, אתה עושה איזה מצווה, אתה צריך לתת את הכי טוב. אגיד לכם, אני השבת בשולחן שבת, אמרתי לילדים וורט של רבי לפיים, שהוא הכניס לנו בכל לבעצבות, לא, סתם משהו זוכר, הוא חזר על זה הרבה, אבל הוא תמיד היה אומר, היה אומר, מן מלכי רבנן, והגדרה של מלך זה, אין על גביו,
כי אם השם אלוקה. אז אמרתי להם שאני חושב שראש השנה למלכים, מה זה קשור למשכן, זה יום שנותר לסמטרות, גם מלכי רבנן, ואי אפשר לזכות לתורה בלי השראת השכינה, בלי קדושה, בלי סלט. לא משנה, אבל הנקודה הזו, רבי אפרים תמיד היה אומר לנו, והיה גם עושה את זה, אני זוכר באחת הבריתות שהיה לו, קרא למצב, אתה רואה את השולחן הזה של האברכים? זה השולחן, אשר לפני השם. פה אתה תשים את הכל, פה אתה זוכר? אני זוכר. כל פנים, כבוד התורה אצלו זה דבר גדול ועצום, וגם אצל חכם ירון, אם הוא רואה אותנו, הוא שומע עכשיו. אז אני חושב, כל ישראל הם בני מלכים. ותלמידי חכמים הם מלכים בני מלכים. גם מי שחולק בהלכות שבת על זה שכל ישראל בני מלכים, הוא לא חולק על זה שהם בני מלכים, זה שהם בני מלכים. הוא חולק עכשיו האם בדין מוקצה, אני צריך להתחשב בנקודה הזו שהוא במוכניות בן מלך. אבל ודאי שכל ישראל בני מלכים. ותלמידי חכמים זה מלכים בני מלכים. אני בטוח שמי שלוקח את הבן של המלך ומפאר ומרומם אותו ותומך בו ומעודד אותו וכל מה שדיברו בו, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו פי אלף ברוחניות ובגשמיות וכל מיני למיטב, ויפרוץ וירבה במאוד מאוד, אמן ואמן. זה הכרה וטוב הרב ירוץ, אני לא אותנו משתתפים, כן, אנחנו ככה. פשוט אבי מורים, פשוט הרבנים הגאונים, שפה באמת יש קצת זמן להגיד את השמות של כולם. יש קצת זמן, אבל אתם שמחלו לי. אז הרעיון הוא בעצם שהייתה סייעתא דשמיא גדולה, ממש. לאורך כל הדרך, אני תמיד יודע שבכל דבר של קדושה חייב משהו להתאפס. אין דבר כזה. היה פעם באיזה חתונה, כל הלך בסדר, חתן בא אליי לחופה, אז הוא לא מוציא את הכובע שלו. לא מוציא את הכובע. חפשים. החתן לא מוציא את הכובע. אמר, טוב, אני אתחתן בלי כובע. מה פתאום, תמונות, אולי תיקח לאבא, אבל ברוך השם. הוא שם את הכובע והוא בירך, ברוך שעשה לי אוזניים. אז כן, יצא לו עד לפה, לא יכל, לא יכל. אחרי חצי שעה, מחפשים, פתאום הסבתא מוציאה את הכובע מתחת לשולחן. קיפשתם את זה. אמרת, סבתא, סבתא, ברוך השם, הסבתא. אמרה, כן, אני עשיתי את זה. מה? אמרה, תקשיבו, הכל הלך טוב. פחדתי שיהרס משהו בהמשך. אמרתי, בוא נהרוס את זה בכובע, לפני שיהרוס את זה משהו אחר. אז פה, ברוך השם, היה הרבה הפרעות, הרבה עניינים, והרבה בעיות. שברוך השם, הקדוש ברוך הוא לקח את החלק להפריש לסטרא אחרא, וברוך השם, הלימוד עצמו היה טהור, היה קדוש. אמר לי אחד, תסתכלו איזה ציבור איכותי הגענו. הגיע אליי אחד, אומר לי, אני ממש מבקש סליחה, אני לא יודע אם אני יכול לקבל את המלגה. אמרתי לו, אתה רשום? כן. אמרת 5 דפים? כן. 5 שעות? כן. אמר לי, אבל נמנמתי כמה שנים. אז אני... אמרתי לו, בסדר. אמר לי, לא, נמנע... כל יום שישי יש את התורן של הכולל שישי, שאני יודע שלא ייקח. כן, הנה, זה הציבור שהבינו מה זה. מה, בדרך כלל יש אנשים בציבור הרחב, הוא מקבל משכורת סוף החודש, בדרך כלל זה מגיע עם איזה שם תואר ושם כינוי לבוס שיושב שם, ולמה נתן לי רק 4 ספרות במקום 5, ולמה ככה, והוא חוצפן, והוא זה, והוא זה, והוא זה. הוא בן אדם בא, ישב, למד, הוא לא אומר בתחילת אני. וכן, אני אומר, הנה, או שעוד אחד בא ואמר לי, אני בוא חושב, אני עשיתי 5 שעות את הכל, אבל נשאר לי רק 4 דפים. וכתוב בזה מי שהתחייבות 5 דפים, אבל נגמר. נגמר הדפים, כי לא נשאר 4. הוא אמר לי, מה אני אעשה עכשיו? אני אשב עכשיו ואשלים עוד דף? הוא אומר לו, אתה בחיים, בעזרת השם, תמשיך ל... אתה בהמשך, תשלים עוד דף. אבל איזה ציבור איכותי, איזה ציבור שכל אחד, שגם עוד אחד אמר, אמר לי, אני לומד מזה מוסר הסכת. מה מוסר הסכת? הוא אומר לי, מהבוקר עד הערב כך וכך דפים, הוא אומר, זה מחייב אותי לעשות כל יום את הדפים האלה. מה זאת אומרת? אם הייתי יכול לעשות פה, במיוחד עכשיו בין הזמנים, אבל אני יכול לעשות, אומר, זה פשוט פתח לי את הראש להבין שאני יכול. כי בדרך כלל, מה בן אדם אומר? אני אבוא פעם, אתה יודע מה, אני אלמד קצת הלימוד של הכולל, אחר כך אחר הצהריים אני קצת הלכות, הלכות פסח, ואז אדם אומר, רגע, יש לי השלמה של 2 מקרא, ואז ברוך השם, עבר כל היום, למד, לא אומר שלא למד, למד, אבל לא התקדם בלימוד. פה הוא אומר, הנה, ישבתי מ-10 בבוקר, עד 5, לא היה שיחות, לא היה כמעט עם לבטלה, אפילו אוכל לא היה כמעט מספיק. בשביל זה, ובאו ולמדו, אומר, אני פשוט הייתי עמום, כמה אני יכול להספיק ביום, כמה אפשר להספיק.
וזה מה שהיה אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, תמיד היה אומר, שהזמן הוא כמו גומי, אפשר לבוא ולהספיק, לסיים, לבוא וללמד. כל הרעיון הזה של לעשות שבע דפים של ביום, שאז הרעיון שבעזרת שם יהיה אירוע גדול, סוף שנה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לכבודה של תורה, הרעיון הוא היה אחד, לבוא ולהראות לאנשים שהם יכולים. בהתחלה התחילו אנשים, אמרו אין סיכוי, עזוב, אחד אומר לי, שבע שורות, אפשר? שבע שורות. או שאחד, אני אומר לו את הרעיון, אומר לי בחזרה הרעיון. אומר לי, תסכים לי שזה יהיה בשבע שנים. תסכים לי, אמרתי לה, זה מה המלגה? תנסה, תנסה. והפלא הגדול, אדם אומר, אני מנסה, אבל אל תרשום אותי עוד. אני לא מתחייב. אמרתי לו, אני ארשום אותך, מקסימום תפרוש, מה הבעיה? זה לא מס הכנסה, שאם אתה נכנס, אתה לא יכול לצאת. אתה יכול להיכנס, תיכנס, מקסימום תפרוש. והוא נכנס, הוא מעדכן אותי, אומר לי, אתה לא תאמין. לא תאמין. בן אדם שבהתחלה היה נגד הרעיון, לא רק היה נגד, עוד עשית אחרים. נגד, מה פתאום, איזה מצב, איזה. היום הוא, ברוך השם, קודם כל היה אחד מהראשי החבורות פה. הוא הולך בעזרת השם לסיים את הש"ס. הוא אומר לי, אתה לא תאמין, אני יושב בבתי מדרש. אומר, יש לי ימים שיש לי חוסרים. הוא אומר, אבל אני הולך הביתה, ואני אומר, אני יוצא בבוקר לבית מדרש, אני אומר, אני לא חוזר, רק אני לא עושה את כל הזה. מודיע לי אשתו, 20 דף אני לא חוזר, תתכונני. אומר לו, אני בטוח שאני כנראה אצטרך להיות בתענית מעת לעת. אומר, פלא גדול, 5 שעות, 6 שעות, 7 שעות, אני מספיק, אני גומר, אני מצליח. אומר, וזה לא להאמין. אומר, אני בחיים לא חשבתי שיש לי כאלה כוחות. אני בחיים לא האמנתי שאני אהיה מסוגל. בחיים, לעשות ש"ס, מה, ללמוד זבחים, ללמוד מנחות, ללמוד הלכים, ללמוד... אומר, מה נחר שמי? קצת וקצת נושאים נזיקים, וגם זה לא הכול. אז זו הנקודה שברוך השם, כל אדם צריך להכיר את הגדלות שלו. כל אדם צריך, עם כל הענווה וכל הדברים, אבל האדם צריך להכיר את הכוחות שלו. הנשיא מוולוז'ין היה אומר, שאם הוא לא היה מכיר את כל הגדלות שלו, ולא היה עובר את ההתעלות ממה שהיה לו בימי הילדות שלו, הוא אומר, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא היה אומר לו, איפה מרומי שדה, איפה העמק שאלה, איפה כל הדברים הללו. כל אדם צריך לבוא ולשאול את עצמו. אדם בדרך כלל, כשבאים לענייני הכוחות שלו ברוחניות, אדם אומר, עזוב, אני לא כזה יכול. אבל בגשמיות בדרך כלל, פעם שאלתי בשיעור, חבר'ה צעירים, אמרתי להם, מי מתכנן שיהיה גדול, שיהיה עשיר. אז כל אחד, למה לא? יהיה עשיר, זה, תכנונים, שאיפות, שאיפות. מי יצא גדול, יהיה רב, יהיה תלמיד חכם? בכבוד, כבודו, יתחיל ראשון, אדוני. כל אחד, כולם מחבקים זה את זה. מה קרה? אמרתי לה, תראו איזה דבר זה. אני הפרנסה הזה מן שמיה. והכל בידי שמיים חוץ מעירת שמיים. הפכתם את היוצרות. פרנסה זה תלוי באלוקים. הוא יחליט כמה אתה תהיה עשיר, עשיר או אני, שהגמרא אומרת, בצעת זין, מכריזים. אבל זה בידיים שלך. מה שבידיים שלך, הפכת את זה לשמיים. מה שלא בידיים שלך, לקחת את זה עליך. לכן כל אדם צריך לדעת, יש לנו את הכוח, כל אחד, לבוא ולגדול בתורה, ולחבר ספרים, וחיבורים, ותלמידים, וש"ס, ועוד ש"ס, ובבלי, וירושלמי, וספרה, וספרי, ושולחן ערוך, ומדרשים, אפשר, אפשר, אפשר. מי שרק ירצה לקבל על עצמו, סך הכל צריך לעשות, 7 דפים בבבלי, 4 דפים בירושלמי, כדי לסיים את זה בשנה. ואם הוא רוצה גם את השולחן ערוך, סך הכל 5 סימנים שולחן ערוך ביום. בסדר, אתם צוחקים, אבל מי שיתחיל, מי ספק יראה את ההצלחה. הרב, אני אסיים רק בזה. הרב קניאסקי, שאלו אותו, איך הרב עושה כל שנה? כל שנה, הרב התחיל. כל שנה, כל שנה. תמיד הרב הצליח. אומר, שנה ראשונה שהתחלתי, לא הצלחתי. אבל מאז כן. באיזה גיל הרב התחיל שנה ראשונה? אומר, בן 16. וואו. אבל השנה הראשונה לא הצלחתי. אבל תחשבו שהיה נשבר. לא היה לנו את מרן הרב קניאסקי. הוא אומר, אתה יודע מה, לא הצלחתי, עזוב. זה בדיוק הנקודה. לבוא ולעשות ולהכתיבה בכל אשר תעשה. נכבד את המר הדעת, הרב שרביט. שיאמר כמה וכמה דברים, דברי ברכה. בעזרת השם יתברך, ברשות הציבור הקדוש. האמת היא, באמת, אבל לפעמים אומרים את זה בגלל שחלק מהתוכנית של הדיבור היפה, אבל באמת אני לא הכנתי כלום. אבל לשתף ככה בהרהורי הלב. אני חושב שצריך לעודד, זה לא פשוט. הרב ירון, הוא עושה דברים שאף אחד לא עושה. אף אחד לא יכול להגיד אחרת. אף אחד לא עושה. וצריך לדעת את הערך. בעולם הזה לדעת את הערך כמו שצריך, של דבר כזה נסגר, שלומדים ש"ס ביום, בחבורה כזאת גדולה, אז אנחנו לא יכולים לעבוד מזה, אבל
עכשיו אני אגיד לכם משהו שהתעוררתי השבוע. אני חושב, אולי יחלקו עליי, פרסמו בעולם, שכשאלה השם ירחם, אלה השמאלנים שבאו לבני ברק, היה התעוררות, פרסמו סרטון של יהודי, שהוא מה הוא בא לבני ברק, תחשבו, להפגין בבני ברק. זה התרסה, מסתם היה שם הרבה מוגלה רע. מסתם בלב שלו, למה הוא בא? הוא בא מהקבוצה הכי קיצונית במדינה, להפגין הפגנה של התרסה, להעמיד את חוד החנית של הסית רחה, שזה הבגץ. והיהודי הזה, רואים, שכשהוא שמע איזה שיר של שבת, שלום עליכם, הוא פרץ בבכי, מי שרואה את הסרטון, הוא בוכה גם, אתם לא מאמינים, זה פשוט פלא פלאים. הוא בכה והוא שר שלום עליכם, רואים איזה שתי דקות שהוא... אז מה גרם לזה? אני חושב בין היתר מה שגרם לזה, שזה צריך לדעת. צריך לדעת שכשיש מקום שיש בו קדושה ויש מקום שיש בו תורה, אז הדבר הזה הוא משפיע. הוא נכנס לבני ברק, הוא נכנס למקום אחר, לא מה שהוא היה רגיל. עם כל זה שמסתם היה לו הרבה שנאה והרבה שנאה והרבה מוגלה רע, אבל רבותינו אומרים כמדומה מורה לשם הבעל שם טוב על הפסוק, ובמושב לצים לא ישב. ובמושב לצים לא ישב, הכוונה שהמושב של הלצים, המושב, לא הכוונה שיש שם לצים. המושב של הלצים זה דבר כזה שמשפיע רע על האחד. וכשיש נוכחות, יש גמרא מפורסמת בתענית. הגמרא אומרת שכשחוני המעגל קם מהשינה ונכנס לבית המדרש, הוא לא דיבר איתם. אבל הגמרא אומרת שרב חשמה אתה כבימי חוני המעגל. הוא לא דיבר איתם. אבל המציאות שיש פה אדם, שהוא אדם גדול, זה מעורר את הכל. זה מכניס ללב חום. בין היתר, מה שקשה לנו בדור שלנו, שיש קרירות, כי אנשי אמנה, אנשי אמונה עבדו, והדורות מדלדלים. אבל אין ספק שכשיש כזה דבר נשגב. כשיש קבוצה של למעלה מ-500 אברכים, צדיקים, חסידים, קדושים וטהורים בתור שלנו, שכל אחד, אין ספק שכל אחד הוא, הוא צולה מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, שכולם מגיעים ועוסקים בתורה, מתוך חביבות, מתוך חשק, מתוך כזה התמדה, מי שראה פשוט התמוגג מנחת ושמחה שבדור שלנו אין ספק, זה חשוב שהרב ירון ידע, זה לא שזה הביא תועלת ל-500 אברכים, זה הביא תועלת לדור כולו, כל הדור כולו, אין ספק שיתרומם, אין ספק שעכשיו הרבה יהודים נכנס להם מרורי תשובה, זה ברור שכך, נכנס להם מרורי תשובה, נכנס להם חשק, חמימות לעבודת השם, כי הדבר הזה הוא דבר עצום. יש, בזה אני מסיים. זה אני אוהב להגיד את הוורט הזה, אבל אני חושב שזו המחשה נפלאה. יש במלאכים, כתוב, בספר מלאכים, כתוב שם שאלישע אמר לבני הנביאים אשר ביריחו, אחרי זה בני הנביאים אשר במקום אחר, אז כתוב שהוא אמר להם, שהם אמרו לו, בני הנביאים, היודע כי לוקח השם את אדונך מעל ראשך, הם ראו בנבואה שאליהו עתיד להסתלק. ורשי שם אומר, שהם אמרו לו, אדונך ולא אדוננו. אומר רשי מלמד שהיו שקולים כאליהו בנבואה. זאת אומרת, הם לא היו בני הנביאים, כאילו איזה ילדים קטנים. ועם כל זה, אמרו לזה שלוש פעם, עם כל זה, כתוב שכשנסתלק אליהו ברכב אש וסוסי אש, הסתלק אליהו, כתוב שהם באו לאלישע, אותם הנביאים. אמרו לו, איפה אליהו נעלם? שם הנשאו הרוח לאחד הערים, לאחד הגיאות. אומר רשי שם, אפשר אמש אמרו לו, היודע כי לוקח השם את אדונך מעל ראשך, והיום אומרים לו, איכן אליהו? אומר רשי אל המלמד, שמשנסתלק אליהו, נתלה נבואה מן הנביאים, והייתה נבואה מאותה בישראל. עכשיו, מה כתוב פה? היו נביאים שהם היו נראים לנו כמו אליהו. באותה מדרגה. ככה אומר רשי, אדונך ולא אדוננו. אבל כשיש מציאות של אליהו בעולם, אז יש מציאות שאנשים יכולים לקבל נבואה. זאת אומרת, שרואים שיש מציאות של קדושה בעולם, זה משפיע על כל הדור כולו, עד כדי כך שיש פה אנשים שהם ראויים לנבואה,
כשאליהו נמצא בעולם הם מתנבאים. אליהו מסתלק, אין להם נבואה. וגם מה שהם התנבאו אתמול הם כבר לא זוכרים, עד כדי כך. הם ירדו מדרגתם. רואים מה זה מציאות של קדושה. כשאדם מקדש את עצמו, זה כתוב בספרים, אבל ישראל מסלנט היה אומר שכשאדם יש לו איזו מחשבה לא טובה, אז יש איזה אדם שעשה עבירה במקום רחוק בעולם. אין ספק שכשאנחנו היום זכינו לראות את המעמד המשגב הזה, אז זכינו, זה חשוב, חשוב לדעת, חשוב לדעת. הרב ירון צריך לשמוע, אנחנו צריכים לעצור. שכל הדור יתרומם בהתרוממות נפלאה, בעזרת השם, ירצון שנזכה בעזרת השם, שיבוא לציון גואל ברחמים, ונזכה בעזרת השם לראות את הפירות הנפלאים של מה שהיה היום, כל הפירות הנפלאים של כל מה שעושים פה הארגון הקדוש, בעזרת השם חזקו ואמצו. שכתוב בזמנה אומר לאולי כל צמא נחו למים.
מים אל התורה, כמו שמים הולכים למקום נמוך, ככה מי שרוצה ללמוד תורה, צריך שתהיה לו את מידת הענווה. הרב קצר הוסיף ואמר, למה התורה נמשלה למים? למה התורה נמשלה למים? אמר עוד דבר, פשוט הרב מגלב, נמצא פה. דבר, התורה נמשלה למים, אומר, כי העולם, אם אדם מסתכל על כל הבריאה כולה, יש יסוד אחד בבריאה שזה מים, שהוא קיים בכל דבר ודבר והוא לא נראה. לדוגמה, בחדר הזה, הסטנדר הזה, עשוי מעץ, היסוד שלו מים. הקירות זה בטון, היסוד שלהם זה מים. חשמל, היסוד שלו, סופו של דבר מים. המים נמצא בכל הבריאה. הוא מחזיק את כל הבריאה, אבל זה לא נראה. אדם פיקח, רואה שהמים מחזיקים פה את כל הבריאה. אדם שהוא טיפש, הוא לא רואה פה את המים פה בחדר הזה. כך היא התורה. התורה מחזיקה את העולם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים ועד לא שמתי. אדם שהוא פיקח, יודע שהתורה מחזיקה את העולם. כמו שהמים מחזיקים את העולם ויסוד בבריאה שלא נראה, כך התורה היא מחזיקה את העולם, והאנשים הפיקחים רואים את זה שהיא מחזיקה את העולם. ברוך השם, זכיתם לקיים את העולם היום, יהיה רצון שנזכה כולנו להיפגש בצד השם בבית המקדש, במהרה בימינו אמן. אמן. המרד האטרף, אחי ושפח אקסניה, ברוך השם, נהגה בנו עין טובה ונפש חפצה. לפני שזכינו לבוא וללמוד כאן במקום הזה, היה ניסיון בהרבה מקומות. אבל הבעיה שאותם המקומות ביקשו מחירים בדולרים, לא פחות. ופה ברוך השם, המחיר היחיד זה תבואו ותלמדו. על הדבר הזה, בלי ספק, זה דבר שמראה על אהבת התורה שאין כמוה. לא משנה, זה לא מבחינת וישכח ישראל עושה ובאים ונחלות. זה, זה לבוא ודיברת פעם בשבתך בביתך או בלכתך בדרך. נקודה נוספת, אני צריך פה לומר, ברשות כל הרבנים, אתה נמצא רחמים, יש כאן את ידידי הדיין, הרב זוכן מזרחי, ויש כאן אבי מורי, ועוד הרבה רבנים, תלמידי חכמים כולם, אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים בתורה. תוכלו לי שלא נזכיר את כולכם, כיוון שאמרנו שעד חמש זה יסתיים. אבל כולכם אהובים, כולכם ברוכים. הרעיון הזה בסייעתא דשמיא הגיע מידידי הרב ירון ראובן, שאיתן מושבו בפלורידה, וחולש בסייעתא דשמיא על כל העולם כפשוטו. יש לו תלמידים מהודו ועד כוש. וזה לא בין כמליצה ואלמה. הוא אמר לי שיש איזו קבוצה שלמה של כושים, שהם באים ושומעים את השיעורים שלו כי לדעתם יש להם מסורת של עשרת השבטים וכו' וכו', ושהם אומרים שמע ישראל, הם באים וקיבלו אותו לרב. אז זה בעצם הנקודה הזאת שבן אדם בא והחליט לבוא ולעשות ולקבל על עצמו, לא מבחינת כבוד ואושר ופרסום, אלא אך ורק לשם השם. הנקודה הזאת היא נקודה מופלאה, וברוך השם בעל תשובה כעשר שנים, קצת יותר, שזנח את כל אבלי העולם הזה כפשוטו. הוא היה בעבר שלו בוול סטריט, מספר 3 בארצות הברית. זה משהו גדול מאוד שנחשב שם. והוא, אחרי שהקדוש ברוך הוא לימד אותו בדרך משלו, איך להכיר את השם, הפסיד את הכסף, עזב את הכל ואמר, אני אפילו לא מנסה לחזור. היה לו 25,000 דולר אחרונים, הוא אמר, זה אני תורם לאברכים, אז הוא עושה חלוקה לאברכים, וככה הסתיים כל המיליונים שלו ועשרות מיליונים שלו ב-25,000 דולר אחרונים שהוא חילק לאברכים. מאז הוא בא ומנסה לזכות את הרבים בכל הזדמנות שהיא. והרעיון הזה נולד, שהוא אמר לי, שיש סיפור על רבי מאיר שפירא מלובלין, מייסד הדף היומי, של היום הולדת שלו, היו באים ולומדים, עושים את החלוקה הזאת כמו שעשינו כאן, בחלוקה מסודרת, והילדה היא מתנת יום הולדת שלו. אז הוא אמר, יש לי חלום לבוא ולעשות את זה. וברוך השם, ממחשבה למעשה, לקח על עצמו כהלוואה 300,000 שקל. עד לפני שבאתי לכאן, הוא הצליח לעשות רק את המעשרות של זה. זהו, כל השאר עליו, עליו היו כולן. וכאן גם הנקודה לבוא ולבאר בסייעתא דשמיא בפעמים הבאות, שנזכה ולא נדר לעשות, כהכוונת הרב, שיש חובה לעשות סעודה לכולם. לא הסתדרנו הפעם לעשות סעודה לכולם, מכמה וכמה יוצאים שונים, אבל בלא נדר, בעזרת השם,
בפעמים הבאות, שזה לא תהיה הפעם האחרונה ולא ספק ולא נדר, להשתדל שכל אחד ואחד יזכה על הלכודה של תורה. יש רק רעיון קצר שבזה אנחנו נעורר את עצמנו, ברוך השם כולם פה, ברוך השם כמו שאמרנו, אהובים, חביבים, יודעים מה הירכה של תורה, אבל כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. אין פה אף אחד אפילו מארבעה בנים, אפילו הבן החכם ברוך השם, אף אחד פה הוא לא, כיוון שהוא זה שמלמד את הבן החכם. אבל לצערנו, האחים שבשדות, אנשים שבכלל לא יודעים מה המושג לא רק של עולמה של תורה, לא רק מושג של כתרה של תורה, לא מבינים מה זה מתיקות של שבת, לא מבינים מה זה אהבה אמיתית של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, של עם ישראל הקדוש ברוך הוא, רחוקים כמתחווה קשת. ובחלק מהפעילות של הארגון, כשאנחנו רואים אנשים כאלה, כמה נכנס הלב, כמה נכנס הלב, הרי פה ברוך השם, יש למעלה מ-500 אנשים שבאו ולמדו, וכל אחד ייקח על עצמו בסך הכל עד הסיום שס הבא, לנסות לעניין עוד יהודי אחד, עוד יהודי אחד בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, בשמירת שבת, בשמירת ענייני הקדושה, כמה קירוב הגאולה, כמה הצלחה תהיה גם לאדם עצמו באופן אישי בעניינים של תורה, וגם הצלחת העם בכללותו. הרי אנחנו רואים לצערנו כל יום שאדם בא ומתחיל, שומע איזה חדשות, אומר ריבונו של עולם, יהי רצון שזה באמת יהיה חדש. מה זה חדש? ונתתי שלום בארץ. מה זה חדש? ושכבתם ואין מחריד. מה זה חדש? וחרב לא תעבור בארצכם. שלא יהיה לנו את הישנות, שלא יהיה לנו חלילה עוד אסונות, עוד עניינים, עוד פילוגים, עוד צרות. מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? שיהיו אוהבים זה את זה, ומכבדים זה את זה, ומקרבים אחד את השני לשמיים. אז כל אחד ואחד, כמובן, בתוך ביתו יבדוק, לפעמים זה יכול להיות אחיו, המשפחה, הדוד הרחוק, לבוא ולנסות לקרב אותם לאבים שבשמיים, זה התכלית הגדולה. ובלי ספק, בלי ספק, אדם שיבוא ויזכה בזה, גם הקדוש ברוך הוא יגיד לו, הנה, אתה לא אגואיסט. אתה לא אומר לעצמך, הנה, אני יודע עכשיו הלכות שבת, אני יודע הלכות טהרת המשפחה, הלכות לשון הרע, מה אכפת לי מהשני? לא, האדם יודע, הנה, לא רק אני יודע, גם השני יודע, וכל אחד יכול לבוא ולמצוא, זה לא קשה לבוא ולמצוא. אחרים, ואשרי מי שזוכה לבוא ולעשות את הנקודה הזאת, שדרך אגב, כתוב בספרים הקדושים, שזו אחת הסגולות הכי גדולות לעשירות, כי רבנו האריז"ל אומר, שאדם שמשיב בתשובה נחשב כמקפיל קטורת, והגמרא הרי אומרת ביומה שהמקפילי הקטורת הוא תשליך, ככה הביא בספר פז רב של הרב סביר ושיהיה בריא, מביא מתוך הספרים שבעצם זה הסגולה הכי גדולה, גם בפרנסה זה יעזור. ואם העזר כנגדו של כל אדם, היא תיקח לעצמה עוד איזה אישה אחת, בלי ספק, נגיע לכמה מאות מאות שיבואו ויתעניינו ויזכו לדבר הגדול לתקרה של תורה. לסיום, אני רוצה להודות גם ליוסף יחזקאל, זה שהאיש פה, הרוח החיה באופנים, שממש מסר את נפשו, ואתמול בלילה שכולכם באתם וישנתם, הוא ישן ברכב כאן, מחוץ למקום, כדי לבוא פה שלא יהיה חלילה פקקים מנתניה, ישן ברכב בחוץ, וטרח ויגע בצורה מאוד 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 גדולה וקשה, וגם לכל שאר האלו, כל הראשי החבורות, שיחלה הזמן והם הלא יכלו, מבחינת המעלה שלהם, כל אחד מה שתרם לדבר הזה, תרוכו מן השמיים. לסיום, לפני הסיום, שאני אכבד פה את אבי מורי בעזרת השם לעשות את הסיום, אנחנו רק נעשה מי שברך לרב ירון ראובן, שלקח על עצמו את כל העול הגדול הזה, מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את ידידי, הרב ירון ראובן בן דור. הקדוש ברוך הוא יבטל עליה עליו כל גזרות קשות ורעות, יגזור עליו גזרות טובות, ויצליח הלאה והלאה במעשיו הטובים, ויצליח פה רפואה שלמה, יזכה להרים קרנה של תורה, לכבודה של תורה, אמן כן יהי רצון. סיום הש"ס, בבקשה, על ידי מום אבי, בכבוד. אם אפשר מסכת נידה, אפשר מסכת נידה, הקבוצה של נידה מסתם יש הקמת. יש לך? יש לך מסתם? אני יוצא לסתם.
מגילה רבותינו שבחוץ. בבקשה כולם לבוא ולהשתתף בסיום. כל אחד ואחד יש לו אחוזים ניכרים בלימוד. אז בבקשה להקשיב לסיום. אחרי זה החלוקת המלגות והמעטפות. כל אחד ילך לראשי החבורה שלו. כל ראש חבורה אחראי על הקבוצה שלו, ויש על הצ'קים שמות ותעודות זהות. ככה לא יהיה כפילויות, כל אחד יבוא ויקבל. ובבקשה, ידידיי ואהוביי, בלי דחיפות, הכל בסדר. אם יש למישהו איזה טענה, שיצור איתי קשר באופן אישי. בבקשה, בלי דחיפות, לנסיעת הדשמיה, נעשה ונצליח. תודה רבה, נזרח לנשות כל הרבנים, כמו הרגעת רם, כיבד אותנו לדבר הגדול הזה, גם בישיבה הקדושה שלכם. תנא דבי אליהו, כל השנה הנכון, וכל יום מוכתב לו שהוא בן העולם הבא שנאמר, הנכות עליו נועד תקרא הליכות, אלא הנכון. אדם על תלמוד בבלי, ועדת החנן, תלמוד בבלי, ועדת החנן. הרבה שמינים תלמוד בבלי, את השמינה, נעבר מדהים, ונעבר מדהים. אדם על תלמוד בבלי, ועדת החנן, ועדת החנן, תלמוד בבלי, ועדת החנן. הרבה שמינים תלמוד בבלי, ועדת החנן, מעמד אין רב על מדהים. אדם על תלמוד בבלי, ועדת החנן, ועדת החנן, תלמוד בבלי, ועדת החנן. הרבה שמינים תלמוד בבלי, ועדת השמינה, נעבר מדהים. תהיה התוכנית הנבלי בין רבותינו שתהיה תורתך ומנותינו ועולם הזה תהיה אימני ואומר נבלי. אני עם הפאפה, אני עם הפאפה, אנחנו עם הפאפה. אחי עם הפאפה, אבא מוני עם הפאפה, על הפאפה עם הפאפה, אחי עם הפאפה. תוכל עם הפאפה, אז עם הפאפה, גם עם הפאפה. היי לנו מהאילן, דיברת עוד חלשים, זה תומך ומסתנת. מי אמר כולם את יצאינו ותצאי הרחה ושאי כולם את ישבי חמש ואותך נשמע. ולא יתוכל שמצוטט כמו הלבים. מי אני מחוקר על הרב מלבוש. אדם נשכת ואיך כולם כדי להחליט את הנבוק התנומי, אמן אחר כך, אמן, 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 סלע רעי. עוד אם אנחנו נפלא לדעת מהאינו לבתי סת וחקים משווי קרנות, ודנגש, וסת וחקים משווי קרנות, שאנו משכימים ואין משכימים. אנו משכימים דבר בתורה ומשכימים דבר בכלים, אנו אמינים אין מאמינים, אנו אמינים כזו שכר ומאמינים אינם כזו שכר. אנו עושים מעשים, אנו עושים חיים ממש, השם למה לא עושים מהם, אני תחבא. יש לך לומר, אני אוכל כשב עכשיו ועכשיו, אני מסיים את כל תלמוד בבלי. כן, תעזר, אפילו סחתו, ספרים אחרים, תלמוד הירושלמי, זה בשם. אחרי מסיימה ללמוד וללמד שמה לעשות חיים את כל תלת שבאת למותו תורתך בעבר. עשו את כל התנאים לעמוד את מלחמי עמוד לן, ישראל ומשלות עמוד שאתה רצינו, ותראה לנו את הלן העדולה. להתקיים בנו את הלכת אלך אותך בשבילות את שמועריך וכסית את צריך כי בירבו ימיך ויוסיפו לך שאלות חיים הוא עולה מבימינה וספנה או של כבוד אדונה עוד מבדם לפני אמירת הקדיש יש לנו ברכה קצרה או בקשה יותר נכון מהרב ירון שהקליט אם אפשר להפעיל כאן את הווידאו שלום וברכה לכל הלומדים היקרים, ותודה רבה לכם שהשתתפתם בלימוד האדיר הזה של ארגון בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מכל כל, חיים ארוכים, שלמים, מלאים תורה, מצוות, גמילות חסדים, נחת וברכה לכם, וכל הרבנים והמארגנים לאירוע הגדול הזה. ואני רוצה פשוט להגיד לכם משהו קטן שאפשר להשתמש בו במשך כל השנה. היום עשיתם מעשה גדול, סיימתם את הש"ס, ביחד את האחדות, גם מצווה של לימוד תורה, גם מצווה של האחדות. ואנחנו יודעים שעכשיו מגיע פסח, יציאת מצרים, ועם ישראל לא יוצא ממצרים אם לא לתורה.
הבעיה היא שהרבה אנשים לא הבינו מה זה התורה ולא יצאו ממצרים ומתו במכת חושך. היום יש לנו הרבה אנשים שאם הגאולה מגיעה, אם משיח מגיע, הם לא יצאו ממצרים, בגלל שאין להם את התורה, לא מבינים מה זה התורה. אז כל אחד ואחד שכן יודע את האמת, שלמד את הש"ס, שיבין מה כתוב בגמרא מסכת סנהדרין ועוד הרבה מקומות, שכל אחד שרוצה להינצל מחבלי משיח, חייב לעסוק בתורה וגמילות חסדים. ואין חסד יותר גדול מזיכוי הרבים. כל אחד ואחד שיודע אם זה פרשת נוח, אם זה ספר בראשית, אם זה ספר שמות, או זה גמרא, איזה כל דבר ודבר יכול ללמד, יכול לזכות את הרבים, יכול לחזק עוד מישהו, עוד יהודי, אם זה יהודי בדיזינגוף או בתל אביב, יהודי חילוני, יהודי חרדי, אבל לא כל כך עם הרבה אמונה, כל מיני יהודים, יהודים במשפחה, יהודים מחוץ למשפחה. כל אחד ואחד יכול לזכות את הרבים, יכול להקריב את עם ישראל, להבינו שבשמיים, ולהוציא את עם ישראל ממצרים שאנחנו נמצאים בה, ושיהיה בעזרת השם הצלחה לכל אחד ואחד, גם בלימוד תורה וגם בגמילות חסדים, שזה הזיכוי הרבים. שיהיה לכם ברכה והצלחה וחג שמח.